אתה יכול להסביר לכל רמב"ם? זו אחת, אני אקח תמונה של עוגיות, אוקיי? לא, יש לך את התמונה כבר על השולחן עבודה. לא הבנתי. על השולחן עבודה יש את התמונה, אתה צריך דרך האתר מוצא שירות של עריכת תמונה. אני צריך לקחת אותם, הבנתי אותך, הבנתי. אוקיי, קודם כל צריך את התמונה, start editing? אין, עוד לא הוצאתי, אבל create, זה כבר אני אומר לך שזה על הפנים. innovation, פיקס, להתנסות חינם, נגיד start editing. נגיד שהוא יבקש ממני מקום של תמונה, נאמר, המחשב שלך איתי שחבל על הזמן, enable, upload, שמאפלוד, תום אין לי מושג, try, לא זה לא מעניין, enable local storage, נגיד, לא, זה לא זה. לא יודע, אין לי מושג, אני יכול להתחיל מחדש, או שאתה זה כבר הרבה מדי, מוקלט. upload פוטו. upload פוטו, אני אלך דסקטופ. לא, אני נושא, דסקטופ, תגיד מספר 1, my picture, זה היה זה בכלל לא היה פה. כן, זה כן היה פה. אוקיי, בוא נבחר אותו, open. בסדר? מה אני צריך לעשות איתו דרך אגב? אמרתי, לגזור דמות אחת ולשמור את התמונה החדשה על השולחן עבודה. לגזור, נגיד שאני אעשה קורפ, סתם, נגיד. אפשר לשנות אותה, לגזור אותה, לא חשוב. סתם ניקח איזה משהו. איפה אני צריך לשמור אותה? על השולחן עבודה. נעשה אותה, נגיד לא צריך את הכל. נגיד רק את זה. דמות אחת. דמות אחת מתוכם? כן. נגיד זה. סתם לא חשוב כרגע. ריסייז אימג' לא מעניין. יש פה איזשהו save colors, משהו. apply. טוב, קודם נעשה apply שיהיה. עכשיו אנחנו צריכים לעשות save משהו. רגע, אבל היא כבר שמה. אז אני כבר ערכתי, אתה לא צריך שום דבר. עוד פעם, מה אני צריך לעשות איתה? לשמור אותה באותו מקום שהייתה? באותו מקום. אז זה שמור, בסדר. בדרך כלל הסייב הוא למעלה, זה כל האלה שטויות. פיקס אימג' לא. בוא נלך לפה משהו אולי? לא, פעם לא יכול להיות. לא יכול. אתה יודע מה? עזוב אותי, קונטרול S. הופ, כן. אני יודע שלא. אני חושב שהוא לא ביקש שלא, הוא צריך לשמור, הוא צריך לבקש איזה שם, לא? זה. בוא ניתן לו שם. יש לו שם איפשהו? Save to my pictures. הוא לא בדיפולט שומר אותו? בוא נראה. כאן, בסדר. ניתן לו שם my picture. 1. בסדר? Save. מה זה? לא חשוב, זה רק...